שלום ילדים, כאן דרור אמי. ושבתאי. ורצינו להזמין אתכם לראות את הסדרה שלנו. קופצים, רוקדים, נשיר, נרקוד. וביחד נפתור את כל הבעיות. אז קדימה, בואו נרקוד. קופצים, רוקדים עם דרור אמי. בקרוב בערוץ הכוכבים. הם עפים למעלה בשמיים, בחום, בקור, באש, במים. שבתאי, דרור אמי וזה. ערוץ הכוכבים, הבית של כוכבי הילדים.